באבות, החינוך נוראי. אתם חשבתם שלא אלך בבוץ? אם תרביצו לי סרטי אהבה משודרים מאוחר, אבל אלימות בכל שעה מותר. בעוד קיבוץ נאנסת ילדה, בדיסקוטק הם שחררו נשמה. נשארים בבתים שלא יראו את פנינו. תינוק קטן עובר מלחמה, נרתיק אקדח עם המסכה. נשארים בבתים הכבוד נאבד לאנשים חלשים. ומי פה יגיד לי, שיש אלוהים? ולמה ואבות, אתם הרגתם אותי, אותי.